טבקה הוקמה במטרה לסייע לעולים מאתיופיה להתמודד עם הבעיות המשפטיות שיש להם. כתוצאה מזה שאנשים בעצם לא ידעו שיש להם זכויות, לא דרשו אותם. בגלל שאני עולה חדש, לא יודע לדבר טוב ולא להתווכח, ואין לך מה לשלם לעורך דין. אנשים מתקשים היום להתמודד מול בירוקרטיה, זה לא קל לאף אחד. אני בתור אחת שלמדתי משפטים ואני פחות או יותר יודעת איך מתנהלות הרשויות, לפעמים זה מתיש אותי לחכות עד שאני אקבל זכות מסוימת. אז קל וחומר שמדובר באדם שיכול להיות בגיל של אבא שלי, שלא דובר את השפה, לא מבין את התרבות של החברה הישראלית, החברה הקולטת, אז בשלב מסוים הוא מתייאש. היום, כדי להנגיש את המערכת המשפטית, אנחנו למעשה צריכים להשתמש גם בעורכי דין שדוברי אמהרית, וגם לתת את השירותים האלה כמה שיותר קרוב לאזור מגורים של העולים. הם עוזרים. למי שיש לו קושי, עוזרים לו. בכל מקום. הערוץ השני של העמותה הוא טיפול בעניינים עקרוניים, עניינים חשובים בין עניינים של פגיעה בבני העדה על ידי הרשויות, בעניינים של אפליה, עניינים של גזענות. אדם נאמר לו, אני לא יכול לקבל את הילדים שלך לבית ספר, זו תחושת השפלה. לסיפור לכאורה קטן יותר, אבל מקומם לא פחות. גן ילדים שבו מתקיימת הפרדה בין ילדים לבנים לשחורים, לילדים ממוצא אתיופי. אותה כניסה, אבל כיתות נפרדות, גננת אחרת והכל בגן שמפוקח על ידי המדינה. በሰባት ወር አስገባሁት ህፃን ማዋለ ህፃናት በጣም መጥፎ ስሜት ነበር በዛት כולם נכנסים באותו שער, אך כמה עצוב לשמוע בכניסה מופרדים על פי צבע עורם. ምናምን የሚለው በቃ ሁላችንም ኔስ ጠይቃቸው ራሱ መጀመሪያ የቆዩትን ለምንድን ነው እንደዚህ የነበረ ሁሌ ነው እንደዚህ የሚመስላቸው አሁን እንደዚህ ነው ተዘንቀን አናውቅም ለምን ነው እዛፍት ነው ቃልን አባለማን ምን ነገረው ሳል ነበር እነሱ ባይኖሩ ሀበሾች ለኛ ብሎ ድጋፍ ባያደርጉልኝ እስካሁን የወንድ እንዳልነበር שרק הגעתי לטבקה וביום הראשון שלי כל העורכי דין היו עסוקים בהכנות להפגנה. מאות מתושבי באר שבע הפגינו היום נגד הגן שבו מופרדים הילדים ממוצא אתיופי. יום שלישי ההפגנה, יום רביעי התקיים דיון מאוד סוער בוועדת העלייה והקליטה בכנסת. מספר אימהות נטלו חלק בדיון הזה. נורא התרשמתי שאחת האימהות שבא לדבר בשם ההורים באה עם נאום כתוב על מה זה עשה להם, עד כמה הם נפגעו כתוצאה מהפרדה, והיא דיברה בשם ההורים וזה מאוד רגש אותי והרצון לסייע להם גבר בי. ישראל אגב שתבלו እንደገና ጥሩ ነው ባል እየሰማና አሁን መጠን ስናየው ለምን እንደዚህ ከነሱ ከተለየነ በቃ ለመምጣት ራሱ אנחנו בשלבים להגיש תביעה כספית בגין העוול שנגרם להורים. הטיפול שאנחנו מנסים לעשות בעניינים המשפטיים שמטרידים את בני העדה בתופעות של אפליה וגזענות הוא טיפול שנועד לא רק עבור העדה עצמה, אלא עבור החברה הישראלית כולה. השופט בעצמו אומר, עובד מדינת ישראל, כל הזכויות שלו מגיע לו. השינוי וההשפעה שיש לזה הוא לא רק על יוצאי אתיופיה, אלא כשאתה מסתכל על מערכת החינוך בכלל, על הזכות לחינוך באופן בסיסי לכל ילד, לא משנה המוצא שלו, הצבע שלו, או המצב הסוציו-אקונומי שלו. אנשים צריכים לבוא מהמקום שאני לוקח את מה שאני צריך לקחת מתוך זכות, לא מתוך חסד, אף אחד לא עושה לי טובה. אני יודע מה הזכויות שלי, מה מגיע לי, מה לא מגיע לי. אני אלך עם זה. טבקה מקיימת סדרה של סדנאות והרצאות שמטרה שלהם זה להגביר את מודעות הקהילה לגבי חובות וזכויות משפטיות. אחת הפרויקטים שאנחנו בעצם מקדמים בטבקה זה דווקא להצמיח דור של מנהיגות משפטית. הדור של המנהיגות המשפטית, מבחינתי, מבחינת הראייה שלי, אמורה בעצם להשתלב בעמדות מפתח. במשרד עורכי דין מובילים, במגזר הציבורי, באקדמיה ובמגזר העסקי. כשזה יקרה, כבר הקהילה כבר לא צריכה אותי. ואם עולה באומר שמה איציק, אני פעם היום נעזרתי בך, מחר אני לא צריך אותך, מבחינתי זו ההצלחה הכי גדולה שיש לי. כי מבחינתי הוא רכש את הכלים, הוא כבר יכול לעשות את העבודה לבד. በቃ ለኛ በጣም ጥሩ ነገር ነው ያደረገልኝ
ስለ ጠበቃዎች በዚህ እንዲቀጥሉና የበለጠ በቃ ከዚህ የበለጠ ለማንኛውም ለኛ ህብረተሰብ ለሚመጣበት ችግር እንዲፈቱ